ודאי שמעתם שהמהירות המרבית של מטוסים מסוימים היא מאך 2. או שאולי ראיתם סרט מדע בדיוני, או סרט מלחמה, שבו אומרים שעומדים לנסוע במהירות של מאך 1.8. ודאי הבנתם שזה סוג מסוים של מהירות, כי משתמשים בזה באותו הקשר שבו מדברים על מהירות. אולי הנחתם שהמספרים האלה מייצגים סוג של מהירות. אם כך עשיתם אז צדקתם. המהירויות שהם מייצגים הם בעצם כפולה, או תלוי באיך אתם מסתכלים על זה, כפולה או חלק ממהירות הכל בתווך הנתון. אם מישהו אומר לכם שמספר המאך הוא 2, פירוש הדבר שונה במהירות של פי 2 במהירות הכל בתווך הנתון ובתנאים הנתונים. הוספתי את שתי הפסקאות האחרונות כי מהירות הכל אינה תמיד אותו הדבר. מהירות הכל משתנה עם התווך. תלוי אם נוסעים באוויר או במים, או שתלוי אפילו במרכיבי האוויר. אפילו אם נוסעים בסוג מסוים של אוויר, או תערובת כלשהי של גזי, היא גם משתנה עם הטמפרטורה. אם נמצאים בגובה פני הים, ובטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס, אז מהירות הכל היא 300. על פני הים, נכתוב בצבע כחול בשביל הים, על פני הים, מהירות הכל היא בערך 340 מטר לשנייה. זה בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. טמפרטורה נעימה על פני הים זה בערך 760 מייל לשעה. אם הטמפרטורה יורדת, אם פחות חם, גם מהירות הכל יורדת. כמובן שאם הטמפרטורה עולה, מהירות הכל עולה. כשמישהו אומר לכם שגוף נוסע במאך 2, הוא אומר שהגוף נוסע במהירות פי 2 ממהירות הכל בתווך הנתון. בדרך כלל מדברים על גופים הנעים באוויר, ועל מהירות הכל בטמפרטורה הנתונה באותו זמן. אם הוא נמצא בגובה מאוד גדול, כדי להגיע למהירויות האלו, צריך להימצא בגובה רב, במקום שבו האוויר פחות צפוף. אז הסביבה היא כזאת שבה הטמפרטורה היא נמוכה מ-20 מעלות צלזיוס בצורה משמעותית. אתם עשויים לשאול האם כשמישהו נוסע במהירות של מאך 2 פירושו של דבר שהוא נוסע במהירות של 680 מטר לשנייה או 1520 מייל לשעה. כשמישהו מציין מהירות באוויר זה יחסי לאותו אוויר. אז התשובה היא לא. הוא ודאי נוסע במהירות קצת יותר נמוכה מזאת, כי בגובה רב מהירות הכל נמוכה יותר. ישנם מקרים שבהם נוסעים במהירות הנמצאת בתחום של מאך על הקרקע, במהירות המצדיקה לדבר במונחי מאך. במקרים האלה הנסיעה היא בכפולות של 760 מייל לשעה או 340 מטר לשנייה. אולי אתם שואלים את עצמכם, מי הוא האדם המופיע בתמונה? אותה העתקתי מהוויקיפדיה. זה ארנסט מאך. על שמו הוגדרה היחידה הזאת, מאך. ארנסט מאך היה פיזיקאי ופילוסוף אוסטרי. הוא ערך הרבה מחקרים על גלי הלם וגלי קול ועוד הרבה דברים. ספרי מאך קרויים על שמו.